ולא עוד אלא כל עצם כוח הצמיחה של עולם הבא מתפתח מתוך הגרעין של מידת הכרת הטוב. הן תוכן שכר עולם הבא ביארו לנו חכמים זיכרונם ברכה בברכות יוזן, שזה גדר נהנין מזיו השכינה. זוהי ההנאה הרוחנית המגיעה לאדם כאשר התגלו לכל אחד לפי כוחו כל הגילויים המתגלים מהנהגת הבריאה כולה מששת ימי בראשית עד סוף כל הדורות. וכך נאמר בתרגום בקהלת על הפסוק סוף דבר הכל נשמע. מד התעבד בעלמה בצנעה כל העתידה להתפרסמה ולהשתמעה לכל בני האנשה. כל הבריאה מראשיתה עד סופה תגולל כספר תורה שבו כתובים כל המעשים והמוראות של כל הדורות כדי ללמד את כבודו יתברך. כל צדיק פי כוחו יראה בה נפלאות ממידות הנהגתו יתברך עמו ועם כל המון בריאותיו, והתגלו כל פרטי בחירותיהם ומעשיהם והסייעתה דשמיה שקיבלו והדקדוק הנפלא בדינם ומתן שכרם בעונשם וכל החסדים הנשגבים שנעשו איתם. גילויים גדולים אלו והנאה הכרוכה בם הם מעצם שכר העולם הבא כפי שהורונו חכמים זכרונם לברכה. זאת אומרת שאדם יישב בעולם האמת יראו לו את כל הבריאה מהאדם הראשון עד זמנו, יראה את הכל כמו ספר תורה מגולל שכתובים בו כל המעשים וכל המוראות שקרו בהיסטוריה של כל הדורות. וככה ילמד האדם את כבודו יתברך איך הוא ניהל את עולמו בדקדוק רב. כל צדיק לפי כוחו יראה את הנפלאות ממידות הנהגת השם עמו, עמו ועם כל המון בריאותיו עמו וסביבתו וכו' וכו' במעגלים הקרובים ורחוקים עד לסוף, והתגלו לו כל פרטי הבחירות שלהם מה הם בחרו. כל רגע נתון אדם בחר לעשות משהו, כל בחירה ובחירה שהוא בחר והמעשים שהוא עשה בסיעתה דשמיה שקיבל והדקדוק הנפלא שהיה אחר כך לפי זה בדינם ומה היה מתן שכרם ומה היה עונשם וכל החסדים הנשגבים שנעשו איתם. כל הגילויים הגדולים האלה וכל ההנאה הכרוכה בזה שאתה רואה איך הכל מסתדר ואין תמיהות ואין קושיות והכל ברור איך היה במשקל במידה ובמסור, כל אלה הם מעצם השכר של העולם הבא כפי שאורנו חכמים זכרו המחל. זאת אומרת, יראו לכל אדם באדם הכל בכל וכל כל על כולם. אתם מבינים מה זה אומר?